בשביל שתהיה ברית קיימת, ברית מלח, אז צריך שיהיה לאיזשהו כיסוי, ואברהם יודע שהוא יוכל לקיים, אבל מה יהיה בהמשך? אומר אברהם לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שהם הישראל חוטאים לפניך, אתה עושה להם כדור המבול וכדור הפלגה. אמר ללאו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא אעשה להם. אמר לפניו ריבונו של עולם, הודיעני במאיר עיר השינה, בזכות מה לא יחזור העניין הזה של הסרת הברית, שלא יהיה כדור המבול וכדור הפלגה. אמר לקחה לי עגלה משולשת ועז משולשת. זאת אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש קורבנות. כך ותקריב אתה קורבן, וכך יעשו בניך ויקריבו קורבנות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, תנח בזמן שבית המקדש קיים, שהקורבנות יכולות לחפר, ואז ממילא לא יגיעו לתהום שהייתה כמו שהיה בדור המבול ודור הפלגה, שגם אם נופלים וחוטים יכולים לתקן את דרכיהם ולחפר על מעשיהם. בזמן שאין בית המקדש קיים, מה תהיה עליהם? אמר לו, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות. בזמן שקוראים בהן לפניי, מעלה אני עליהם כאילו הקריבום לפניי ואני מוכל להם על כל אבנותיהם. אז מכאן למדנו את עניין הקורבנות, עניין הנשגב של סדר הקורבנות שאומרים לפני התפילה. אז יש לנו את ברכות השחר, ברכות התורה שעסקנו בהם, סדר הקורבנות, ונשלמה פרים שפתנו, אומר הנביא בהושע, ומיד לאחר מכן אנחנו מגיעים לפסוקי דזמרה, שבזה יעסוק השיעור היום. בעניין פסוקי דזמרה, אז קודם כל לגבי המקור של פסוקי דזמרה, מובא כמה גמרות יש שמתייחסות לעניין הזה. הגמרה במסכת שבת, נמצאת לפניכם במקור הראשון בדף קי"ח עמוד ב', אומרת הגמרה, אמר רבי יוסי, יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. שואלת על זה הגמרה, איני, האם יש עניין בדבר הזה של גומרי הלל בכל יום, והמרמר הקורא הלל בכל יום הרי ומחרף ומגדף? זאת אומרת, תודה, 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 אתה מראה שמשהו כאן חסר? את הגמרא, כי כאמרינן בפסוקי דזמרה, הלל הזה שעליו אמר רבי יוסי, יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום, זה פסוקי דזמרה. אנחנו רואים את העניין של פסוקי דזמרה, הלל בכל יום. בהריף, בברכות בדף כ"ג עמוד א', לומד את עניין פסוקי דזמרה גם מהממרה הזאת, אבל הוא דורש את זה מעוד ממרה. מממרה בגמרא בברכות בדף למד ב' עמוד ב', עמוד א', סליחה, הגמרא אומרת, דרש רבי שמלאי. הממרה הזאת, ממרה מפורסמת, לעולם יסדר אדם שבחו של הקדוש ברוך הוא ואחר כך יתפלל. הוא לומד את זה ממשה. הגמרא הזאת יש לה מקבילה במסכת עבודה זרה, שלומדים ממשה רבנו שאמר, כאשר הוא התפלל והתחנן אל השם בעת ההיא לאמר, אז כתוב, מיד לאחר מכן, אתה אכילו אותה להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. משה רבנו בא ומשבח את הקדוש ברוך הוא, אשר מיהל בשמים ובארץ אשר יעשיכם מעשיך וכי גבורותיך, וקריב בתרי, מיד לאחר מכן, ברנה והראה. זאת אומרת, לפני שאתה בא לבקש, קודם כל תבוא ותשבח, ולכן סדר העניינים זה שקודם אדם צריך לסדר שבחו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך להתפעל, תפילה זה בקשה. אדם לא יכול לבקש לפני שהוא עומד באותו מעמד, שקודם כל מאפשר לו את עצם העמידה, וזה אותו שבח, שכאשר האדם נכנס לפני מלך בשר ודם וכל וחומר בן בנו של כל וחומר לפני מלך מלכי המלכים, שראוי שישבח ויפאר ולאחר מכן יוכל לבוא ולבקש. ומכאן לומד הריף גם מהמקור הזה את עניין פסוקי דזמרה. מקור נוסף שיש לנו לעניין פסוקי דזמרה, שכך הובא בתוספות, התוספות למדו את זה מהמשנה בתחילת הפרק החמישי במסכת ברכות. המשנה אומרת, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים כדי שיכוונו ליבם לאביהם שבשמיים. הגמרא מביאה ברייתא, תנו רבנן, אין עומדים להתפלל לא מתוך דין, לא מתוך דבר הלכה, אלא מתוך הלכה פסוקה. יש שם אחר כך דיון שלם בגמרא, מהי אותה הלכה פסוקה? יש דברים מפורסמים מאוד, גם העניין של שבעה נקיים, אפילו ראה טיפה דם כחרדל יושבת עליו שבעה נקיים, כך אביי מביא, שזה הלכה פסוקה, שאו ההלכה פסוקה, כך מובא, מה שנקרא חומרת רבי זיירא, אז זה הלכה פסוקה, ברייתא מדברת על הלכה פסוקה, משנה על מה מדברת כאמור, כובד ראש, אומרת על זה הגמרא, רבנן עבדי כמתניתין, אומר רש"י מתוך כובד ראש, רבש יעביד כברייתא, היה עומד להתפלל מתוך הלכה פסוקה. תנו רבנן, אין עומדים להתפלל לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות ולא מתוך שחוק ולא מתוך שיחה ולא מתוך קלות ראש. שזה לכאורה המשך מסוים של מה שראינו במשנה. המשנה אמרה, מתוך כובד ראש, אז לא קלות ראש, ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך שמחה של מצווה. אולי אפשר להבין את זה בשני אופנים, או שזה
ממרה שומעת מצד עצמה, או שזה ממרה שמבארת את דברי המשנה. משנה אמרה על דרך השלילה, לא מתוך, כן, דווקא מתוך, אלא מתוך כובד ראש. מה זה מתוך כובד ראש? אז קודם כל צריך להבין מה זה לא, ומתוך זה אפשר להבין מה כן. אז זה לא עצבות ועצלות ושחוק ושיחה וקלות ראש, כל הדברים האלה ודאי שלא שייכים, זה לא כובד ראש. אז מה זה כובד ראש? כובד ראש זה שמחה של מצווה. כך אפשר להבין את הממרה הזאת, וכך לכאורה הבינו התוספות. תוספות אומרים שרבנן עבדי כמתניתים וכבתי הוקיים עלן. אנחנו עושים כמו המשנה, וכמו המשנה אומרים התוספות זה בעצם על פי הביאור של הברייתא שיש לנו לאחר מכן, שזה צריך להיות מתוך שמחה של מצווה. ומה זה תפילה מתוך שמחה של מצווה? אז אומרים התוספות, לכך נהגו לומר פסוקי דזמרה ואשרי קודם תפילה, שפסוקי דזמרה ואשרי זה אותם דברי תורה שיש בהם שמחה של מצווה, וכך באמת מבאר גם הראש בפרק ה' בסימן ב', שהוא אומר, לכך נהגו לומר פסוקי דזמרה ואשרי קודם תפילה, כדי לעמוד בתפילה מתוך דבר של שמחה של מצווה, שעוסק בדברי תורה. זה אותם דברי תורה שנמצאים לנו בפסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה עיקרם, אנחנו נראה את זה בהמשך, עיקרם זה מתהילה לדוד עד כל הנשמת הלליה, שהכל זה דברי תורה, הכל זה פסוקים, פסוקים בתהילים, ועם ברכה לפני וברכה לאחריהם, ומתוך אותם דברי תורה, שהם דברי תורה של שמחה, האדם יוכל אחר כך לגשת ולעמוד לפני השם בתפילה, שזה מה שיהיה לנו מיד לאחר פסוקי דזמרה, עמידה לפני השם, קבלת המלכות שמיים שלא בפני המלך בקריאת שמע, וקבלת המלכות שמיים בפני המלך שזה בתפילת עמידה. אז אם כן, זה המקור שאנחנו מוצאים לעניין פסוקי דזמרה. לפסוקי דזמרה, לאותם פסוקים שאנחנו נוהגים לומר, יש ברכה לפניה וברכה לאחריה, כך מבואר בראשונים. כתב עריף, איפה שציינו בדף כ"ג עמוד א', אחרי שהוא מביא את המקור לפסוקי דזמרה, אז אומר עריף, מה הניעו, מה הם אותם פסוקי דזמרה, מתהילה לדוד עד כל הנשמת הלליה. תזכרו את זה, כי זה מלמד אותנו מה עיקר פסוקי דזמרה, יהיה לזה נפקא מינה בסימן הבא שנלמד בו. הסימן הבא שנלמד, הסימן הבא שנעסוק בו, זה אדם שמאחר לבוא לבית הכנסת, איך הוא יוצר את הקיצורים בשביל שיוכל להספיק להתפלל, לעמוד בתפילה, עיקר תפילה זה תפילת העמידה, שיוכל להספיק לעמוד בתפילת העמידה, שזה קבלת המלכות שמיים בפני המלך, בציבור. שעיקר תפילה זה תפילה בציבור, זו סוגיה שגם נעסוק בה בפני עצמה, עניין הציבור. בכל אופן, אז שם אנחנו נראה שבאמת עיקר פסוקי דזמרה זה מתהילה לדוד, השורש בביתך, מה שאנחנו מתחילים עד כל הנשמת הלליה, ולכן באמת את החלקים שלפני ואחרי מדלגים, כשאין זמן מלבד כמובן הברכות. ואז באמת מוסיף עריף את עניין הברכות, ותקינו רבנן למימר ברכה מקמיו וברכה מבטריו. ומה הניעו? ברוך שאמר וישתבח, כן, אז כולנו מכירים את זה. מכאן הולך עריף לדין נוסף שנראה אותו עוד מעט, איסור הפסק בדיבור, שום הפסק בין ברוך שאמר לבין ישתבח. כי אם זה בעצם ברכה שלפני וברכה שאחרי, אז אי אפשר להפסיק באמצע בין הברכות, ולכן אסור להפסיק בדיבור. זה הלשון של עריף. מיד אחר כך, הילקח מבעל אל איניש דלא להשתעוי, לא להפסיק, מכי מתחיל בברוך שאמר. כמובן עריף ממשיך ואומר, עד הם מסיים 18. למה עד הם מסיים 18? כי מי ברוך שאמר עד ישתבח, זה פשוט, זה ברכה שלפניה וברכה שאחריה, וכמובן הוא לא יכול להפסיק. בין ברוך שאמר, בין ישתבח, סליחה, ליוצר, אסור להפסיק. יש ירושלמי שאומר שהסך בין ישתבח ליוצר, עבירה היא בידו וחוזר על המאורכי המלחמה. ממרה דרך אגב מקבילה לדין שכבר למדנו אותו בעניין תפילין. הסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. עבירה היא בידו, אז הירושלמי מביא את זה גם לעניין הסך בין ישתבח ליוצר, אז אסור לדבר שם, וכמובן אחרי יוצר יש לנו דינים של ברכות קריאת שמע, שזה משנה מפורשת, מתי מפסיקים, פני הכבוד וכולי, פני העירה, אז עקרונית ודאי שאסור להפסיק בברכות קריאת שמע, ולאחר מכן תפילת עמידה, קל וחומר בברכות קריאת שמע שיש איסור להפסיק, ושם יש גם, אם הוא מפסיק בדיבור, אז זה צריך להתחיל מההתחלה, זה דין שנלמד אותו גם בעזרת השם בהמשך. בכל אופן, אז כמובן שיהיה אסור לו להפסיק מי ברוך שאמר ועד ישתבח, שזה אותם ברכות שתקנו חכמים לברכות, לעניין פסוקי דזמרה. השולחן ערוך פסק על פי הדברים האלה בתחילת הסימן, אומרים ברוך שאמר קודם פסוקי דזמרה וישתבח לאחריהם. יש לנו אם כן את שתי הברכות של פסוקי דזמרה, ברוך שאמר וישתבח. לגבי העניין המהותי הנשגב של פסוקי דזמרה, אז יש זוהר מעניין בפרשת ויקהל.
הזוהר בדף רשת את וו עמוד ב' אומר הזוהר כך, צלותא דברנש כמה דאמרתון אתון קדישי עליונין. התפילה של האדם, אומר שם רשב"י, אם אני לא טועה, אומר את זה לתלמידים, שזה באמת כמו שלימדתם בכל מה שהממרות שיש שם לפני כן, כמו שאמרתם, אתם הקדושים העליונים, זכה חולקיכון, אשרי חלקיכם, דאבצלותא מתקן גופי ונפשי דברנש, ויתאביד שלים, אשרי חלקיכם, שהרי בתפילה האדם מתקן את גופו ואת נפשו ונעשה שלם. צלות האי תיקונן מתקנן דמתקנן כחדה ואינו נארבע. התפילה היא תיקונים שמתקנים, ויש ארבע תיקונים שמתקנים על ידי התפילה. מה עם ארבעת התיקונים? אומר הזוהר, תיקון הקדמה, תיקון הדגרמה להשתלמה. תיקון הראשון, תיקון שהאדם מתקן את עצמו להשתלם. תיקון התניינה, תיקון השני שהאדם עושה בתפילה, תיקון הדהי אלמה, תיקון של העולם. מתחיל מעצמו, מתקן את עצמו, ומיד לאחר מכן מתקן את העולם. תיקון התליטה, תיקון הדאלמה לאלה, בכל אינון חילי שמאיה. תיקון השלישי זה תיקון של העולמות העליונים, כן, עם כל הצבאות השמיים. תיקון הרביעה, תיקון הדשם הקדישה ברזה דרתיכין קדישין, תיקון של השם הקדוש בסוד המרכבות הקדושות, רתיכין קדישין וברזה דאלמין כולו, אלה ותתה, בסוד העולמות כולם, העליונים והתחתונים. בתיקונה דרזין דשם הקדישה כדקייאות, כן? באותו תיקון של סוד שם הקדוש כראוי. אז זה ארבעת התיקונים, אנחנו לא ניכנס לעומק של הדברים פה, אבל נמשיך בדברי הזוהר למה שהוא מביא לנו על ברוך שאמר. ממשיך הזוהר ואומר, תיקון הקדמה, אז אמרנו מה זה התיקון הראשון? תיקון שאדם מתקן את עצמו. תיקון הקדמה, תיקון הדגרמי של עצמו. בגין דאי צריך לתקנה גרמה במצווה וקדושה. על פי הארי יש בעצם תיקון של ארבע עולמות של עשייה, יצירה, בריאה ואצילות, שזה תיקון שמתקנים עליית העולמות שעושים בתפילה. והארי זה מדבר על זה שבאמת התיקון הראשון של עולם העשייה הוא תיקון שקשור לאמירת הקורבנות שציינו בתחילת הדברים, ופסוקי דזמרה, אריזל אומר בשאר הכוונות שזה עניין של תיקון של עלייה של עולם היצירה. אז כך לכאורה גם משמע כאן, להיתק נגרמה במצווה וקדושה. מצווה וקדושה, יכול להיות שהכוונה כאן זה לציצית ותפילין, שדיברנו לפני כן, כשעסקנו בציצית ותפילין, שאדם מתעטף בציצית, מתעטר, מתקדש בתפילין, שם הקדישה, וראו כל אמרת כי שם השם נקרא עליך, זה קידושה, ואז להתקנה בקורבנין, ועלוון להידקה, כן? ואז להתקן בקורבנין והעולות, שעל ידי זה האדם נטהר, להידקה, להיטהר. האריזל שם מסביר, יש לו מהלך שלם שהוא אומר, שיש בעצם תיקונים, כל עליית העולמות, האדם מתקן קודם כל במעשה ואחר כך בדיבור. כן, שזה חיצוניות ופנימיות. המעשה זה מה שמובא כאן, המצווה והקדושה, והדיבור, שזה הפנימיות, זה התיקון על ידי אמירת הקורבנות. אז זה תיקון הקדמה. תיקון התניאנה זה עניין פסוקי דזמרה, שבו אנחנו עוסקים. ואומר הזוהר, תיקון התניאנה, התיקון השני, בתיקון דקיומה דאי אלמה בעובדה דבראשית. כן, תיקון שעניינו זה לקיים את העולם הזה שנעשה במעשה בראשית, בעובדה דבראשית, לברך לקודש בריך הוא על כל עובדה ועובדה, כן? לברך את הקדוש ברוך הוא על כל מעשה ומעשה. באינון, הללויה, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים וגומר. איך אנחנו מברכים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא על מעשה בראשית? על ידי זה שאנחנו אומרים את אותם פסוקים של פסוקי דזמרה, הללויה, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים, זה שבח והודיה לקדוש ברוך הוא על תיקון העולם, על תיקון מעשה בראשית. לקיים הקיום הדאי אלמה, על ידי זה מקיימים את קיום העולם הזה, ועל דה לכן בברוך שאמר, ברוך, ברוך על, על כולה, כן, יש את אותה ברכה, ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא, ברוך אומר ועושה וכו'. יש לנו את כל הברכות. אז זה אם כן דברי הזוהר הקדוש על עניין, על עניין ברוך שאמר, שהוא השורש והפתח לכל פסוקי דזמרה, שפסוקי דזמרה זה אותו תיקון העולם, תיקון עולם היצירה, כפי שזה מבואר בארי,
שזה עניינו של, זה עניינם של הפסוקים שאנחנו אומרים בפסוקי דזמרה, מהברכה הראשונה ועד הברכה האחרונה, מברוך שאמר ועד ישתבח. הטור כותב על הברכה הזאת, על ברכת ברוך שאמר, שבה אנחנו פותחים. אומר הטור, צריך לאומרו בניגון ובנעימה. תראו איזה הגדרה יפה. שאיך צריך לומר את ברוך שאמר? בניגון ובנעימה. כי הוא שיר נאה ונחמד. וכתב בספר החלות, החלות זה ספר שמיוחס לרבי ישמעאל כהן גדול, שיש בו פז תיבות, וסימנו ראשו כתם פז. אז כך מבואר בטור, הבח מסביר את זה באריכות, אומר הבח, ועוד, למה לא כתב רבנו דצריך שיאמר ברוך שאמר מעומד? הבח אומר, בסדר, אבל צריך להוסיף, בטור היה צריך להוסיף, זה נכון, אבל הוא היה צריך להוסיף על עניין ברוך שאמר, צריך להגיד אותו בנעימה וכו', אבל צריך גם לומר אותו מעומד. ואז מביא לנו הבח מקור מאוד מאוד יפה מתולעת יעקב, מספר תולעת יעקב, שכתב וזה לשונו. הוא מביא את תולעת יעקב מהאור זרוע, רבי יצחק מבינה. וראיתי באור זרוע, כי שבח זה, מה המקור של ברכת ברוך שאמר, שבח זה, של ברכת ברוך שאמר, שבח זה תקנו אנשי כנסת הגדולה. מה המקור של ברוך שאמר? תקנה מאנשי כנסת הגדולה. על פי פתקה שנפל מן השמיים, על פי פתק שנפל מן השמיים, מה המקור שלו? מקור מעניין מאוד, פתקה שנפל מן השמיים. ומצאו, הוא כתוב בה, מצאו בפתק הזה את כל ברכת ברוך שאמר, וזה המקור שלנו, זה המקור שימנו למדנו את ברכת ברוך שאמר. ויש בו פז תיבות וכו'. ואז הוא מביא את המשך המאמרה שם מאור זרוע. וכתב באור זרוע, ועוד קיבלו אנשי הקבלה ששבח זה צריך לאומרו מעומד. אז לכן הבח תמה על הטור, למה הוא כתב רק חלק מהדברים. היה צריך גם להביא את זה שצריך לומר את ברוך שאמר מעומד, ובאמת כל קהילות ישראל נוהגים לומר את ברוך שאמר מעומד, לרמוז שהוא כנגד הצורה העליונה. הדאו דכתיב, זהו שכתוב, שרפים עומדים ממעל לו. לכן בכל ארץ אשכנז וצרפת אומרים שבח של ברוך שאמר בעמידה, כך קיבלו מן החסידים ואנשי מעשה שהיו אומרים אותו בעמידה. עד כאן לשונו של התולעת יעקב, ואם כן, אנחנו רואים מלבד זה שצריך לומר את ברוך שאמר בעמידה, גם את אותו מקור לכך ש... התקנה של ברכת ברוך שאמר היא תקנה קדומה, אנחנו נגיע עוד מעט אולי לנפקמינה הלכתית שיש בשאלה מה מקור הברכה הזאת, אם זה ברכה שנמצאת לנו בתלמוד, או שזה ברכה מאוחרת יותר, נגיע עוד מעט לנפקמינה בזה, אבל כאן אנחנו רואים שזה מסורת שהברכה הזאת היא ברכה קדומה ביותר, ראינו גם שהזוהר מביא את הברכה הזאת, אז ודאי מדובר בברכה קדומה, השאלה רק כמה היא קדומה. המשנה ברורה מביא באמת את כל הממרה הזאת, שהביא הבח בשם האור זרוע, שזה מאנשי כנסת הגדולה, ככה משנה ברורה בסעיף קטן א', ואז הוא באמת שכותב שנכון לאומרו מעומד ואפילו ביחידי, ומביא המשנה ברורה על פי שאר הכוונות שצריך לאחוז את שתי הציציות שלפניו בשעת אמירת ברוך שאמר, ובסוף הברכה לנשק את הציציות, המקור שלו זה בשאר הכוונות, המגן אברהם הביא את זה משאר הכוונות, בשאר הכוונות האריז"ל באמת כתב, שכשמגיעים לברוך שאמר צריך לקום, לעמוד, מה שראינו לפני כן מאור זרוע, אז כך מובא גם בארי הקדוש, שצריך לעמוד, כמו שהתבאר, וגם תאחוז בידך הימינית שני הציציות של הטלית, אותם שהם כנגד פניך, הקדמיים, ותכוון, ואז צריך לכוון, בואו נכנס כאן לכל הכוונה של האריז"ל, גם כי אני לא מבין אותה וגם כי זה גבוה מעל גבוה, אבל צריך לכוון קודם כל ברמה הכי פשוטה, להגיד את זה בכוונה גדולה לשבח ולהלל את הקדוש ברוך הוא בלב שלם ובנפש חפצה, ובאמת המשנה ברורה מביא שיש עניין גם לומר בשמחה, הוא כותב את זה על, על, על אז ישיר, על שירת הים, שיש עניין להגיד בשמחה, כך הוא לומד את זה מהזוהר הקדוש, לשבח ולהלל את הקדוש ברוך הוא בשמחה, צריך גם לשמוח. כשאדם אומר, וזה אולי חלק מהכוונה, להגיד את זה בלב שלם ונפש חפצה. כך הביא גם הבן איש חי על פי האריז"ל, וכך כתב בכף החיים. כף החיים הביא משהו מעניין לגבי העניין של הראשו כתם פז, ראשו כתר פז, אז הוא אומר, לא ראשו כתם פז, אלא ראשו כתר פז. כך הוא מביא. וכך הוא מביא את זה בשם סולת נקייה,
שכתב בשם ספר הגן, שיש בו פייזיין תיבות, להודיע שכל מי שאומר ברוך שאמר בכל נעים ובכוונה, הקדוש ברוך הוא עושה לו כתר של פז. כן? ממה שנאמר, ראשו קטם פז. אז על הראש עושה את אותו כתר של פז. אז זה לעניין הערך הנשגב של ברכת ברוך שאמר. מבחינה הלכתית יש דיון בראשונים לגבי אמן בסוף ברכת ברוך שאמר. מה המחלוקת כאן? הראש כותב שאם אדם בירך ברוך שאמר וסיים לפני החזן, החזן סיים את הברכה, אז אומר הראש יענה אמן על ברכת החזן. השולחן ערוך פוסק את זה, אני כבר רץ קדימה, והמשנה ברורה אומר בביאור הלכה, בדיבור המתחיל החזן, לאו דווקא חזן, כן? ערוך הדמיל תנקת, הוא הדין, אם הוא שומע את סיום הברכה משאר האנשים שסביבו. אז הראש אומר, סיימת את הברכה, אתה לא באמצע הברכה, אז תענה אמן על ברכת החזן. אבל מביא הבית יוסף שיש חולקים. מה סברת החולקים, אומר הבית יוסף? פשוט מאוד. אדם בירך ברכה, אם הברכה הזאת זה ברכה שלפניה, היא לא ברכת שבח שומעת מצד עצמה, אלא ברכה שלפניה למה שהאדם הולך להלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא בפסוקי דזמרה שיהיו לו לאחר הברכה, אז הברכה חלה על מה שיבוא לאחריה, ולכן יהיה אסור להפסיק. דרך משל, במקרה קיצון יש לנו את זה, אדם ברך, בברכת הנהנים זה ודאי מפסיק עד כדי כך שיצטרך לחזור ולברך. אדם מברך על תפוח ואז מתעסק בדברים אחרים. מדבר, מפסיק וכדומה, צריך לברך עוד פעם, כי אין לברכה על מה לחול. אז גם כאן, דעת החולקים, אומר הבית יוסף, זה כיוון שאין לברכה על מה לחול, כי אדם מברך את הברכה, ברכת ברוך שאמר, על מה שהוא יעלל וישבח את הקדוש ברוך הוא לאחר מכן, בכל פסוקי דזמרה. אבל אומר הבית יוסף, ודאי שהלכה כדברי הראש, שיכול לענות אמן, וכל זאת למה? כי אפילו לשיטתם שצריך לחול על שבח והלל, מה זה אמן? אמן זה שבח של הקדוש ברוך הוא, ולכן אין בזה הפסק. יכול להיות שיש בעיה להפסיק, הוא לא מכריע בזה הבית יוסף, אבל אומר גם אם נגיד שיש בעיה להפסיק, עדיין זה לא הפסק. אומר הבית יוסף, מי הוא אפשר דאחה שאני דפסוקי דזמרה נינו, ואמן שבח הוא וכן זמרה ולא אבי הפסק. ולכן הוא אומר לכאורה כאן באמת ההלכה כפשה דברי הראש, וכך באמת פסק השולחן ערוך אצלנו בסעיף ב', אם סיים ברוך שאמר קודם שסיים החזן, עונה אחריו אמן. יש כאן דיון ארוך בפוסקים לגבי האמן, בסוף ברוך שאמר פשוט שאומר, השאלה מה קורה אם הוא לא סיים, אם הוא לא סיים את הברכה. אז קודם כל כותב המשנה ברורה, שאם לא סיים פשוט שלא יענה אמן, אבל זה דווקא אם הוא כבר התחיל, ברוך אתה השם. כן, אם הוא רק בחלק הראשון של ברכת ברוך שאמר, ששם הוא לא אומר את שם השם, כן? ברוך שאמר, הרי העולם, ברוך הוא וכו'. אז כל החלק הזה, אם הוא שומע ברכה, יכול לענות שם אמן. אבל אחרי שהתחיל ברוך אתה השם, כן, אל מלך גדול וכו', אז כאן הוא כבר לא יוכל להפסיק. כך כותב במשנה ברורה בסעיף קטן ב'. עכשיו הוא מוסיף על זה שהמגן אברהם כתב שיכול לענות אמן באמצע ברכת ברוך שאמר או ישתבח. למה? אומר מגן אברהם, זה מה שאמרתי לכם לפני כן, שיהיה נפקמינה בשאלה מה מקור הברכה. אומר מגן אברהם, כיוון שהברכה הזאת לא הוזכרה בגמרא, כיוון שהיא לא הוזכרה בגמרא יכול לענות אפילו באמצע ברכת ברוך שאמר או ישתבח, שזה ברכות שלא הוזכרו בגמרא. אבל כף החיים כתב לחלוק עליו, מביא מאחידה, כף החיים בסעיף קטן י' א', הביא מאחידה שהביא דברי הארי, שמשמע שברוך שאמר זה ברכה קדומה, ולכן הוא כותב שמשמע, שמדברי הארי משמע שבאמצע ברוך שאמר לא יענה אמן. אבל כל זה נכון דווקא לסתם אמן, אבל יש דברים שמותר להפסיק אפילו באמצע ברכה, כמו שאנחנו רואים בברכות קריאת שמע. ולאותם דברים שיכול להפסיק להם גם בברכות קריאת שמע, כמובן שיוכל להפסיק גם בברכת ברוך שאמר, וזה גם כף החיים עודף, ולכן הוא כותב, אבל יוכל לענות קדושה וברכו וקדיש, מידי דעה והקריאת שמע וברכותיה, דעונה באמצע הפרק. כמו שיש לנו שם, בקריאת שמע וברכותיה, אנחנו נלמד את זה בסימן סמכוו, אז כמו ששם יכול לענות באמצע הפרק, אז כמובן יוכל לענות כאן באמצע הברכה, וזה לכאורה דבר פשוט. מה קורה אם הוא דיבר
בין ברוך שאמר להודו, אז אמרנו לענות אמן יכול, מה קורה אם הוא דיבר? משנה ברורה מעלה כאפשרות, לא ממש מה שיש כאן הכרעה, אבל אפשר עד צריך לחזור ולברך משום הפסק. אבל הוא כן מסיק מכאן שאיך שלא יהיה צריך להקפיד שלא יהיה הפסק. ולכן אדם שסיים ברכת ברוך שאמר יקפיד מיד להתחיל את הפסוקים, להתחיל הודו, כמובן זה משתנה על פי המנהגים השונים, זה לאשכנז שאומרים ברוך שאמר לפני הודו, אם כמובן למנהג ספרד אז ימשיך הלאה, לא משנה, עיקר שלא יעצור מיד אחרי הברכה, זה לכאורה דברים פשוטים, כך כתב המשנה ברורה, ושגם לא יפסיק אפילו בשתיקה, לא יפסיק אפילו בשיהוי זמן, אלא מיד יתחיל את ההלל, את השבח, את פסוקי דזמרה. אז זה לגבי האמן בברוך שאמר. לגבי אמן אחר ישתבח, אז כך אנחנו נכנסים לסוגיה מעניינת שהיא לא קשורה רק אצלנו, וזה הסוגיה של ברכת אמן אחר ברכת עצמו. יש מחלוקת ראשונים גדולה, האם אדם עונה אמן אחר ברכת עצמו? אתם די מכירים את זה במחלוקת האשכנזים והספרדים למעשה, אבל בואו נראה את יסוד הדין הזה. המקור לגמרא, לדין הזה, זה גמרא במסכת ברכות בדף מ-100 עמוד ב'. הגמרא אומרת, תן אחד העונה אמן אחר ברכותיו הרי זה משובח, ותן יעיד אחרי זה מגונה. עונה על זה הגמרא לא קשי, אבי בונה ירושלים, אבי שאר ברכות. עכשיו נחלקו הראשונים, האם מה שנאמר בונה ירושלים זה אב טיפוס, או שבונה ירושלים בדווקא. רח, רבנו חננאל ובאה כבר הלכות גדולות, משמע מהם שבונה ירושלים זה לא בדווקא, אלא כל ברכה שהיא סיום עניין, יכול לענות אמן אחר הברכה. ברכה שהיא לא סיום עניין, עוד לא סיימת עניין, מה אתה עונה אמן? כאילו סיימת, תמשיך, תסיים ואז תענה. אבל כל ברכה שהיא סיום עניין, כמו בונה ירושלים, שזה סוף ברכת המזון שנתקנה מדאורייתא, חכמים הוסיפו את הברכה הרביעית, אבל לסוף הברכות הראשונות שנתקנו מדאורייתא, אז כאשר האדם סיים את החלק הזה של הברכה, אז עונה אמן כי זה סוף סדר ברכות. כך משמע בדברי רבנו חננאל ובהג, וכך הביא בשמם התוספות, אלא שהתוספות כתבו שמי הוא פוק חזי מהים הדבר, לא נהגו כך. זהו, ראה שלא נהגו כך. שלא נהגו לענות אמן אלא אחר בונה ירושלים בברכת המזון. וזה באמת המנהג הרווח באשכנז, אנחנו נראה את זה עוד מעט בדברי הרמ"א. אז אם כן, התוספות לומדים את הגמרא בדף ממי כפשוטה, שהא בבונה ירושלים היה בשאר ברכות, בונה ירושלים דייקה, ובשאר ברכות לא עונה אמן כלל ועיקר. בית יוסף הביא שהראש כתב וסתם כדברי רח ובהג, והמשיך הבית יוסף והביא שכך נראה מדברי עריף ורשי ורבנו יונה. והוא מביא מה הטעם לדבר הזה, כפי שציינו מקודם, הוא מביא את הטעם על פי רבנו יונה, שהטעם מפני שכשאומר אמן בסוף כל הברכות, מורה שכבר גמר כל הברכות, ולכן זה תקין, זה דבר שהוא הגיוני. ואין לו לומר יותר, אבל כשעונה אמן בסוף כל ברכה וברכה, הרי זה בור, שמראה בכל פעם ופעם שמסיים, אומר אמן, כאילו יהיה אמת, נותן תוקף וקיום לברכה שהוא בירך, וכביכול סיים את מה שהוא בא לומר, אבל אז חוזר ואומר אחר כך ברכה אחרת, לכן הוא נראה כבור, ולכן הרי זה מגונה. אז כך הטעם שהביא רבנו יונה. שיטה שלישית היא שיטת הרמב״ם. מהרמב״ם עד עכשיו ראינו את שיטת רח ובאג, שמשמע מהם שזה סוף, כאשר זה סוף עניין, ברכה שהיא סוף עניין, אז מברך עליה. הרמב״ם יש לו שיטה שהיא דומה לשיטת רח, אבל יש בה איזשהו שוני. מהרמב״ם משמע שכל ברכה שהיא סמוכה, מברך על בסוף כל רצף ברכות מברך, כל רצף ברכות באשר הם. ורק לא עונה אמן אחר ברכה אחת, אבל כל עוד הוא מברך שתי ברכות ברצף, אז הוא עונה אמן בסופם. כך משמע מפשט דברי הרמב״ם, כך הרמב״ם בהלכות ברכות בפרק א' הלכה י"ח. אומר על פי זה הבית יוסף, אם כנים הדברים, אז ברמב״ם אחרי ברכה אחת, לכאורה לא עונה אמן. אז אחרי השתבח עונה אמן או לא עונה אמן לפי הרמב״ם? אם זה סוף עניין, אז עונה אמן, זה על פי הראש. אבל אם זה דווקא אחת או שתיים, השתבח זה ברכה אחת. אין לה ברכה שסמוכה לה. לפני זה ברך את ברוך שאמר, אבל סמוך לה ממש אין. לפני ברוך שלפני השתבח, הוא אמר את שירת הים.
אז האם עונה אמן אחרי השתבח או לא? אומר הבית יוסף, נראה מדברי הרמב״ם, לפי דבריו, אין עונים אמן אחר השתבח, ולא אחר יעללוך וכו'. אבל אז מציע הבית יוסף, שאולי גם לשיטת הרמב״ם, כן שייך לענות אמן, וכל זאת למה? כי כל פסוקי דזמרה זה הלל ושבח. ממילא אין כאן שום הפסק בין ברוך שאמר לבין השתבח, כפי שהסברנו בתחילת הדברים. וממילא זה חשיב כברכה סמוכה לחברתה, ולכן גם אחרי השתבח יאמר אמן, ובאמת כך פסק השולחן ערוך להלכה ולמעשה, כתב השולחן ערוך אצלנו בסעיף ג' אחר השתבח יכול לענות אמן אחר ברכות עצמו, בהלכות ברכות הפירות בסימן רשת תו, אז השולחן ערוך הביא את זה ביתר ביאור. הוא כותב כשיטת הרמב״ם, כתב השולחן ערוך אין עונה אמן אחר ברכותיו אלא אחר שתי ברכות או יותר שהם סוף ברכות, שזה ממש כשיטת הרמב״ם. על פי זה לא היה צריך לומר לכאורה אמן אחר ישתבח, ממשיך השולחן ערוך וכותב שם, ונהגו לענות אמן אחר יעללוך ואחר ישתבח, ולכן למה יעשה עונים אמן, וכפי שכתב הבית יוסף אצלנו, יכול להיות שבאמת אין סתירה בדבר, זה לא רק מנהג, אלא כך עיקר הדין, לגבי ישתבח ויעללוך, כי זה ממש רצף של ברכות. אבל איך שלא יהיה ככה מנהג, על פי השולחן ערוך, לענות אמן אחר ישתבח. כתב על זה הרמ"א, הרמ"א מביא לנו את דברי התוספות, מה התוספות אמרו? פוק חזה מהם הדבר, שמה? שלמעשה לא נהגים לענות אמן, אלא אחר ברכת בוני ירושלים. כתב הרמ"א, ויש אומרים שאין עונים אמן רק אחר ברכת בוני ירושלים וברכת המזון. כן המנהג פשוט במדינות אלו ואין לשנות. ובמקומות שנהגו לענות אמן אחר יעללוך וישתבח, יענה גם כן אחר ברכת שומר עמו ישראל עד, כך דברי הרמ"א בסימן רשת תו. אם כן, זה באמת המנהג הרווח. בני אשכנז לרוב לא נוהגים לענות אמן אחר ברכת ישתבח, אחר ברכת עצמו כשאומר ישתבח, כמובן, כאשר שומע את החזן ודאי שעונה אמן. אבל בני ספרד נוהגים להגיד אמן בסוף הברכה. יש, כפי שציינו, איסור להפסיק בפסוקי דזמרה, ראינו את זה בדברי הריף, שהריף אומר שכיוון שתקנו לברך ברכה לפניה וברכה לאחרה, ממילא יש איסור להפסיק. הכל בו, בסימן ד', כתב שבין השתבח ליוצר יכול להפסיק לענייני מצווה. כך הכל בו בסימן ד'. מסיק מכאן הבית יוסף, שאפילו לענייני מצווה, כל מה שהתיר הכל בו זה דווקא בין השתבח לבין יוצר. אבל בתוך פסוקי דזמרה לא יפסיק גם לענייני מצווה. ימתין עד אחרי השתבח ואז יפסיק. כך כתב הבית יוסף על פי הכל בו. הכל בו כן ציין מה קורה כאשר הוא חייב להפסיק. כן? אם הוא רוצה להפסיק, אז לא יפסיק. אפילו לדבר מצווה, תחכה. ודבר מצווה יוכל להפסיק בין השתבח ליוצר. אבל אם הוא חייב להפסיק, מה יעשה? אז מביא הכל בו, הביא הכל בו בשם המהר"א מרוטנבורג, שהיה רגיל כשהוא צריך להפסיק בין ברוך שאמר להשתבח, אומר אותם ג' פסוקים, ברוך השם אלוהים אלוהים ישראל מן העולם ועד העולם, וברוך השם לעולם ויברך דוד. וכשחוזר להתחיל ממקום שפסק, אומר גם כן אלו הפסוקים לפי שהם כמו ברכה. זאת אומרת, הוא אומר את ברוך השם לעולם, שאנחנו אומרים מיד אחרי הללויה, ואז זה חשיב כפסוקים ש... יהיה לברכה על מה לחול. ולכן, כאשר הוא אומר את אותם פסוקים, אז הברכה כביכול חלה על הפסוקים האלה, ואז הוא מפסיק, וחוזר ואומר אותם שוב, שמכוחם הוא יוכל לסמוך את הברכה האחרונה, את ברכת השתבח. כך הביא כאן הכל בו בשם המהר"א מרוטנבורג, הבית יוסף הביא את אותם דברים שכתב גם הבודרם בשם המהר"א, שבאופן הזה יוכל להפסיק כאשר הוא צריך. השולחן ערוך פסק באמת שצריך להיזהר, כך הלשון שלו בסעיף ד', צריך להיזהר מלהפסיק בדיבור מי שיתחיל ברוך שאמר עד סוף י"ח, עד סוף תפילת עמידה. לכאורה אפשר לדייק מכאן ממה שהשולחן ערוך, עכשיו שאני קורא, אז לא ראיתי מי שכתב את זה, אבל צריך לעיין, מכל מקום השולחן ערוך כותב כאן צריך להיזהר, הוא לא כותב אסור. למה היא נפקא מינה? יכול להיות לעניין הספק שאלה המשנה ברורה שראינו לפני כן, מה קורה אם הוא דיבר, הפסיק בדיבור, דיבור ודאי הפסק, מה קורה אם הוא הפסיק בדיבור, האם צריך לחזור ולברך? לכאורה שולחן ערוך סובר שלהלכה ולמעשה לא יצטרך לחזור ולברך, למה? הוא כותב כאן רק צריך להיזהר, זה לא לעיכובה. מה הסברה להגיד שזה לא לעיכובה? כי זה ברכת השבח, היא אומרת מצד עצמה, ולכן היא חלה על עצמה, היא לא צריכה לחול על משהו אחר, ולכן ככה נראה לי לדייק.
עכשיו שאני קורא את זה, צריך להיזהר מלהפסיק בדיבור מי שיתחיל, ברוך שאמר עד סוף י"ח, אבל ודאי שלמעשה הדברים פשוטים, שלא ידבר כלל ועיקר מי ברוך שאמר עד סוף תפילת עמידה. כתב הרמ"א, הוסיף הרמ"א את מה שראינו מהקולבו, שאפילו לצורך מצווה אם נדבר, או יותר נכון הדיוק של הבית יוסף מהקולבו, כי הקולבו דיבר על זה שמותר לדבר מצווה בין להשתבח ליוצר, מכאן הסיק הבית יוסף שבתוך פסוקי דזמרה אסור, ובאמת כך כתב הרמ"א להלכה ולמעשה, שאפילו לצורך מצווה אין לדבר בין ברוך שאמר להשתבח. המשנה ברורה בסעיף קטן ז' הביא את הפתרון של אמירת אותם פסוקים כאשר הוא צריך להפסיק, אותו פתרון שהביא הכל בו בשם המהר"א מרוטנבורג, והוסיף המשנה ברורה שכל זה על סתם דיבור, אבל אמנים, אדם יכול לענות אמן. אבל אמן, אומר המשנה ברורה, מותר לענות על כל ברכה ששומע, אפילו באמצע פסוק של פסוקי דזמרה, אם הוא במקום דסלי קניין, במקום שנגמר עניין, לא להפסיק באמצע עניין, במקום שנגמר עניין יוכל לענות אמן של כל ברכה, וכן כל ברכת תודעה מותר לברך. ולכן הוא אומר, למשל, אדם היה צריך לנקביו באמצע פסוקי דזמרה, ילך להתפנות, יחזור, הוא יוכל לברך ברכת, ברכת אשר יצר, כי זה לא מפסיק את העניין, כיוון שגם ברכת אשר יצר היא ברכה של שבח והודעה, ולכן האדם יוכל לברך, וכן לענות מודים דרבנן, וכן לענות קריאת שמע עם הציבור. אז כל המקרים האלה כותב במשנה ברורה שיוכל להפסיק, אבל כפי שראינו, זה דווקא המקום דסלי קניין, שנגמר עניין. בביאור הלכה הוא כותב שלגבי קדיש וקדושה וברכו ומודים של האל הקדוש ואמן של, אמן של האל הקדוש ואמן של שומע תפילה, לגבי כל הדברים האלה, אז כותב, כתב הביאור הלכה שיכול לאותם דברים להפסיק אפילו במקום דלא סלי קניינה. כך כתב הביאור הלכה, בדיבור המתחיל צריך להיזהר, שבדברים האלה, כיוון שיכול להפסיק להם אפילו באמצע הפרק, בקריאת שמע, קל וחומר, לעניין פסוקי דזמרה, אפילו במקום דלא סלי קניינה, כך הביאו הביאור הלכה. יש כמה מקרים שוודאי צריך להפסיק, הזכרנו את זה כבר בשיעורים הקודמים. המשנה ברורה מביא את זה אצלנו בסעיף קטן י', קודם כל, אם הוא מתחיל את פסוקי דזמרה, והוא פתאום מסתכל על השעון, והוא רואה שעוד מעט הולך לעבור זמן קריאת שמע. במקרה כזה, יעצור ויקרא קריאת שמע. במצווה עוברת. לכן יפסיק ויקרא. אותו דבר, דיברנו כשעסקנו בשיעורים הקודמים בעניין ברכת התורה. ברכת התורה ראינו שיש מחלוקת גדולה, שמה הדין כאשר שכח לברך ברכת התורה, האם יוכל לברך את הברכה אחר התפילה, שהרי גמרא ערוכה שיכול לצאת ידי חובת ברכת התורה באהבה רבה. אז ראינו שהפרי מגדי אומר שיוכל להתנות שהוא מתכוון לא לצאת, אבל ספק יש מחלוקת פוסקים האם התנאי הזה בכלל מועיל ואפשר לסמוך עליו. הרב עובדיה יוסף למשל פוסק שאי אפשר לסמוך עליו. מכל מקום, כתב כאן המשנה ברורה, כיוון שהוא יכול לאבד את היכולת לברך, להפסיד את האפשרות לברך, כיוון שהוא יצא ידי חובה בברכת אהבה רבה, לכן אם הוא שכח לברך ברכת התורה, פתאום נזכר, באמצע פסוקי דזמרה, יעצור לברך ברכת התורה, כמובן יגיד גם את הפסוקים, את ג' הפסוקים, של ברכת כהנים, כך הוא כותב כאן, ואז, כן, ולומר אחר כך פסוקים הנוהגים, כך כותב המשנה ברורה לעדיה, במפורש, שיגיד גם את הפסוקים, בשביל שיהיה לו לימוד, אגב, הברכה, כפי שלמדנו בשיעורים הקודמים, ויעשה את זה באמצע פסוקי דזמרה. הוא דן כאן בעריכות לגבי עלייה לתורה, לכתחילה לא יעלה, אבל אם הוא כהן יחיד בבית הכנסת, לוי, אז כמובן שיעלה, אם קראו לו, אז גם הוא ישראל, שיעלה. אז מביא כאן המשנה ברורה את כל פרטי הדינים. הוא כותב שכמובן אם הוא יוכל, אם הוא יוכל עד שהוא עולה, כן, בדרך לטבע וכדומה, לבמה הזו, אם הוא יוכל להשלים את הפרק שבו הוא נמצא בפסוקי דזמרה, כל עוד אין טרחת הציבור, אז כמובן שישלים את הפרק, ואז יפסיק לקריאת התורה, כמובן שיוכל גם לקרוא מילה במילה עם, עם הקורא, כפי שצריך, אבל אם הוא יוכל לכתחילה, אז ישלים את העניין, את אותו פרק שהוא נמצא בו, אבל זה בתנאי שלא יהיה טרחת הציבור, כך מסיים שם המשנה ברורה, אבל אם צריך לזה שהות, לא ישהה מפני תורח הציבור. לגבי זה, לגבי שאר הפסקים, הטור הסיק דבר מאוד פשוט, שלגבי הפסק מפני ה, כן, מפני העירה, מפני הכבוד, אז
אומר הטור, איך שלא יהיה פסוקי דזמרה לא יהיו יותר מקריאת שמע וברכותיה. ולכן כתב הטור, ומי הוא לא עדיף מקריאת שמע וברכותיה, הלקח בין המזמורים, שואל מפני הכבוד ומשיב שלום לכל אדם, ובאמצע המזמור שואל מפני העירה ומשיב מפני הכבוד. וכך פסק השולחן ערוך, סעיפי בין המזמורים האלו שואל מפני הכבוד ומשיב שלום לכל אדם, ובאמצע המזמור שואל מפני העירה ומשיב מפני הכבוד. המשנה ברורה כאן מעיר הערה חשובה מאוד, שכל זה לא רלוונטי באופן מלא לימינו. למה? כי אין דבר כזה, אין הנהגה כזאת של שאילה מפני הכבוד, מפני העירה בתוך בית הכנסת. ולכן אין לחוש. כותב המשנה ברורה שכיום, כך הוא מביא בשם המגן אברהם, המגן אברהם בסימן סמ"ו, סעיף קטן א', שכיום שאין אנו רגילים לשאול בשלום בבית הכנסת, בעת התפילה, חלילה לשאול או להשיב, לא בין הפרקים דקריאת שמע, וכמובן, כל וחומר בנו של כל וחומר, לא בפסוקי דזמרה. אז כך כתב המשנה ברורה, וזה כמובן למה יישא, מפקיע את היישום הדיני כאן, אבל עיקר הדין כאן הוא פשוט, אם יש כמובן מקרה שבו זה כן רלוונטי, אדם מתפעל בחוץ ויש לו איזשהו מקרה מורכב שכזה, אז עיקר הדין כפי שפסק השולחן ערוך על פי הטור ששואל מפני הכבוד ומשיב שלום לכל אדם בין המזמורים, ובאמצע המזמור אז שואל רק מפני העירה ומשיב מפני הכבוד. הדין הבא שיש לנו זה אמירת תהילה לדוד. תהילה לדוד, מה שאנחנו קוראים לו השורש בביתך, קוראים לו השורש בביתך בגלל הפסוק, שני הפסוקים שאנחנו מקדימים, מוסיפים לתהילה לדוד. אבל עיקר הפרק, פרק קוף ממהי בתהילים, תהילה לדוד, רועמך וכו'. המקור לאמירת תהילה לדוד מובא בגמרא במסכת ברכות בדף ד' עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי אבינה, כל האומר תהילה לדוד בכל יום שלוש פעמים, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מה היא טעמה? היא למה משום דעתיה באלף בית, בגלל שזה מסודר על פי אלף בית. אומרת הגמרא, נמה אשרית ממדרך, כן? זה פרק קוף יוטט בתהילים. למה? כי אם זה הסיפור, אז שמה זה יותר טוב. דעתיה בתמניה הפין, כן? בשמונה פנים. יש שם שמונה פסוקים של כל אות. אלא משום דעית בפותח את ידיך. אז אומרת הגמרא, בסדר, פותח את ידיך, אז נמה הלל הגדול, דכתיב בנותן לכם לכל בשר, אמרנו את זה היום, בראש חודש, נותן לכם לכל בשר, אלא משום דעית בתרתי. כן, כיוון שיש את שניהם, לכן אנחנו אומרים את תהילה לדוד. אומר רבנו יונה, מה העיקר פה, בפרק מצד התוכן שלו, מצד המבנה א' ב', מצד התוכן, פותח את ידיך. אומר רבנו יונה, מכאן מה אנחנו למדים, לגבי הכוונה ש... העיקר זה הפסוק הזה, ולכן צריך לכוון באמירה שלו. אומרים הגאונים שצריך לכוון באמירתו. ואם לא כיוון, צריך לחזור ולאמרו פעם אחרת. אלא שאומר הרבנו יונה, אם הוא לא כיוון בכולו, אז יוכל לכוון, העיקר שכיוון בפותח את ידיך. נראה שאף על פי שלא כיוון בכולו, כיוון שכיוון את פסוק פותח את ידיך, סגי לבאחי, כיוון שעיקר האמירה היא בעבור זה הפסוק. כך הביאו תלמידי רבנו יונה, בדף חף ג' בברכות. בספר אוהל מועד כתב דבר מעניין מאוד על הממרה הזאת. כן? כתוב שאומר תהילה לדוד בכל יום, אז מובטח לו שהוא בין העולם הבא. אז קודם כל הוא כותב שם שזה כנגד ג' תפילות, לכן ג'. אבל מה זה מובטח לו שהוא בין העולם הבא? האדם אומר ויאללה בין העולם הבא, תגיד כך וכך ותזכה, צריך לעשות מעשים, צריך לפעול פעולות, האמירה באלמה. אז עונה על זה האוהל מועד שם, כלומר שמצווה, כאן יש שתי גרסאות, נקרא קודם כל בגרסה של הבית יוסף, היא גרסה יותר פשוטה, כלומר שמצווה מכרעת, היא מכוון ליבו לזה שאמרנו, אבל משום מצווה זו בלבד אינו בין העולם הבא. זאת אומרת, ודאי שמשום העניין הזה בלבד הוא לא בין העולם הבא. יהיה בין העולם הבא, אם יזכה לתקן את מעשיו ואת הליכותיו ואת אורחות חייו, בכל חייו. כן. אלא מה? המצווה הזאת היא מכרעת. זאת אומרת, יש לה כוח סגולי גדול מאוד לחזק ולתקף את הזכות להיות בין העולם הבא. אז כך מביא בית יוסף איזשהו...
ביאור לגמרה על פי האוהל מועד, מכרעת, ככה לשון. אבל בגרזת הדפוס לפנינו בספר אוהל מועד לא כתוב מכרעת, מה כתוב? מכרחת. מכרחת, מה זה מכרחת? אז ראיתי מי שהוציא בהוצאה הראשונה של הספר אוהל מועד, זה ספר שיצא וכמעט לא מוזכר בפוסקים, הבית יוסף מביא אותו קצת, ספר יחסית נידח מהראשונים, והבית יוסף מזכיר אותו בכמה וכמה מקומות, אבל הוא לא היה ספר מאוד שכיח, וממילא הדפוס שלו היה מאוד משובש, כי זה לא היה ספר שהוא העתק הרבה. ומי שהוציא אותו היה הרב חיים אברהם גגין, שהיה הראשון לציון בירושלים לפני כ-150 שנה. והוא כתב עליו כמה ביאורים. יש לו שם ביאור שנקרא יריות האוהל. והוא אומר שלא צריך לרוץ לתקן את הגרסה כמו הבית יוסף. הוא אומר, מה זה מכרחת? יש לו שם מהלך ארוך מאוד. שהוא מסביר, מכרחת, הוא מביא בפילוסופיה של חכמי ימי הביניים, מהרמב״ם, דרך בעל העיקרים ועוד, שמכרחת, יש לנו הנהגה שהיא הנהגה מכרחת. מה זה הנהגה מכרחת? הנהגה אלוקית שהיא לא הנהגה של השגחה פרטית, אלא הנהגה שמכרחת את קיום המציאות. זה הנהגה שהיא, הוא קורא לה הנהגה של המין, של בעלי החיים, של הבריאה, של ההוויה. ויש הנהגה שהיא הנהגה פרטית. אז הוא אומר שהשרש בביתך תהילה לדוד, מה יש בה? פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. במה זה עוסק? בהתבוננות, בהשגחה, הוא קורא לה השגחה המינית. ההשגחה המכרחת. זה מכרחת שכתוב שם באוהל מועד. על ידי זה שאדם מתבונן בהשגחה הזאת, ומלא זוכה להידבק בבורא עולם, ומכוח זה להיות בין העולם הבא. אז כך הוא מסביר, הסבר יפה מאוד, הוא מסביר את זה בעריכות, אני מקווה שדייקתי בהבנת דבריו. מכל מקום, תהילה לדוד, אנחנו רואים, יש בעניין גדול ונשגב, לומר אותה ג' פעמים ביום, וכך פסק השולחן ערוך, צריך לכוון, שולחן ערוך בסעיף ז', צריך לכוון בפסוק, פותח את ידיך, ואם לא כיוון, צריך לחזור ולאמרו פעם אחרת. כן, כותב המשנה ברורה על פי חיי אדם שצריך לאמרו מהפסוק הזה עד הסוף, לא רק את הפסוק אלא מהפסוק של פותח את ידיך עד סוף המזמור. אם אין לו זמן אז אומר המשנה ברורה יגיד את החלק הזה בסוף התפילה, אבל צריך לחזור ולומר אותו כיוון שיש בו עניין נשגב וגבוה, ולכן עיקר עניינו זה הפסוק הזה וצריך לכוון בו. תהילה לדוד, כמו שאנחנו יודעים, אנחנו מקדימים לו שני פסוקים קודם. אשרי יושבי ביתך. מה המקור להקדים את אשרי יושבי ביתך? אומרים בעלי התוספות בדף למד ב', שזה מאותם אמרה שראינו לפני כן במשנה. החסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת. הגמרא שואלת על זה מן אני מילה. מאיפה, מה היה המקור שלהם לשהות שעה אחת? אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, אמר קרא אשרי יושבי ביתך. כתבו על זה התוספות, לפיכך תקנו לומר, זה הפסוק קודם תהילה לדוד. כן, שקודם תהילה לדוד יאמר, אשרי יושבי ביתך, כך הביאו בעלי התוספות. לתהילה לדוד יש לנו גם חתימה. מה החתימה? ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. המקור של זה, מה שמצאתי, הקדום ביותר, זה בסדר אברהם גאון. כתב שם בסדר אברהם גאון, על פסוקי דזמרה, ומוסיפין בתר לעולם ועד, ואנחנו נברך יה. מה הסברה שהוא מביא? למה להוסיף את הפסוק הזה? הלשון שלו, כדי לשלשו להללויה בתר הללויה. אם יד אחר כך, מה יש לנו? כל פרק מתחיל בהללויה, מסתיים בהללויה. בשביל שיהיה לנו חיבור להללויה הראשון, כן, להללויה הראשון, לכן אנחנו מסיימים בפסוק שמסתיים בהללויה. ולכן אנחנו ברכייה מעתה ועד עולם הללויה. ואז הללויה אלי נפשי וכו'. כך מסביר בסדר רבם רמגון. האשכול מביא גם הוא את הפירוש הזה, ואז הוא מביא עוד פירוש. כותב, ואני הכותב שמעתי מן הרב רבי יצחק בן מרון הלוי, שלכך מוסיפים זה הפסוק. למה? כי מה אמרנו? האומר תהיה דוד בכל יום מובטח לו שבין העולם הבא, אז על זה אנחנו מבקשים ומתפעלים. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, גם לעולם הבא,
הללויה. ולכן אנחנו מבקשים על העניין הזה. כך הביא האשכול. מצאתי ביאור מעניין ברוקח לתוספות האלה. אומר הרוקח בפירושי סידור התפילה שלו בעמוד קוף סמכי, אז כותב הרוקח, מן אשרי יושבי ביתך עד שהשם אלוהב, שני הפסוקים שאנחנו מוסיפים לפני תהילה לדוד, הוא אומר יש לנו שמה י' תיבות, ובסוף תהילה לדוד אנחנו מוסיפים פסוק ואנחנו ברכיה, ומעתה ועד עולם הללויה, כמה תיבות זה? ח' תיבות, הרי כ' ב', אז יש לנו כ' ב' תיבות, שזה כ' ב' אותיות של תורה, ולכן תקנו להוסיף את זה, כך מסביר הרוקח. הכל בו בסימן ד' מביא את המנהג הזה. מצאתי, כך הוא כותב, מצאתי מה שנהגו לומר באשרי ואנחנו ברכיה וכו'. אחרי שהוא מביא את המנהג הזה ואת המקור שלו, כן, לשלשו להללויה, כך כפי שראינו בדברים של סדר רב עמרם גאון, הכל בו יוצא נגד המנהג הזה. כותב הכל בו וטעותו בידם. מה הסברה להגיד שטעותו בידם, להגיד את הפסוק הזה בסוף? חד הסיבה הראשונה שלא אמרו דוד. יש לנו סדר הפסוקים שם, מה אתה מכניס עכשיו פסוק לא מן העניין? ועוד שמצינו שאמרו חכמים, כל פרשה שהייתה חביבה על דוד, פותח באשרי וחותם באשרי, כגון אשרי האיש ולמה רגשו גויים. אז אומר אותו דבר גם כאן, כל עניינה של תהילה לדוד זה שיש לה סיום כן הפתיחה. פתיחה וחתימה אותו דבר. יש לנו גם כאן, פתח בו בתהילה, סיים בו בתהילה, פתח בתהילה תהילה לדוד, סיים בתהילה תהילת השם ידבר פי וכו'. ואין ראוי להוסיף יותר, זה השבח של הפרק הזה. אז מה אתה מוסיף? ועוד אין ראוי לסיים בהללויה, למה? אז הוא אומר, כי יש לנו חמישה מזמורים, לכל אחד יש שניים, יש לנו אז 10 הילולים, י' פעמים הללויה כנגד י' הילולים, קיצור, ולכן הכל בו כותב לא לומר את זה, אבל כפי שאנחנו יודעים למעשה כל קהילות ישראל נהגו להקדים ולסיים, להקדים באשרי יושבי ביתך ולסיים ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם הללויה, ובאמת כך מביא הרמ"א בסעיף זין ואומרים פסוק ואנחנו נברכיה אחר תהילה לדוד, כך אנחנו נוהגים למעשה. יש לנו כפילות של פסוקים, כל הנשמת הללויה והשם ימלוך אנחנו כופלים אותם, המקור של זה זה מובא בכל בו שנהגו לכפול. מה העניין של לכפול? אז מסביר הכל בו שזה בשביל להראות שסיימנו את העניין. אחרת לא היינו יודעים. בשביל להראות שסיימנו את העניין, לכן כופלים. כדי להזכיר שאז נשלם. והפסוקים שומע אחרי כן אינו מן ההלל. וכך הוא אומר, זה גם העניין של סוף שירת הים, שכופלים השם ימלוך לעולם ועד, להזכיר שבו נשלמה השירה. ואותן הפסוקים שאומרים אחריה אינו מן השירה. ואז הוא כותב הכל בו, ואני הכותב מצאתי בקונטרס אחד, כי טעותו בידם. למה אותו קונטרס יצא נגד המנהג הזה לכפול? כי לכפול עניינים של שבח לקדוש ברוך הוא זה לא כל כך פשוט. האומר שמה שמה, אומר מודים מודים, משתקים אותו. כביכול אומר יש שתי רשויות. אז הוא אומר כי הם כאומרים שמה שמה, שאמרו רזל משתקים אותו. וכן בפסוק השם ימלוך. כדי להשלים שם שמתחיל מן ויית, יש שם עניין של להשלים את מספר שמות. הרי כי אומרים שמה שמה. אז למה בכל זאת נהגו לכפול? הרי יש את אותה בעיה של אותו קונטרס שמצא הכל בו. אז אומר הכל בו, ולפי זה מה שנהגו בכמה מקומות לכפול פסוק של שמה בימי העשור קשה, אלא שיש לומר כיוון שמנהג אבותם הוא מכמה דורות, זה לא משהו שאני אומר, שאני משנה ואומר. ככה מנהג, מכמה דורות. מורך המילתא שלא לכוונת שתי רשויות הוא. ואימילא אומר הכל בו אין חוששים לכך. וכן מה שנוהגים לכפול, השם הוא האלוהים, מאחר שהוא כפול בפסוק, בפסוק אחד, אין לחוש. הבית יוסף הביא שהיה מנהג לכפול כל סוף פסוק של כל מזמור ומזמור. אבל הוא כותב שלמעשה, עכשיו לא נהגו לכפול אלא פסוק אחרון, וכך נוהגים, ובאמת כך הביא הרמ"א, שכך נוהגים, הבית יוסף מביא את אורחות חיים שכתב שיש אומרים שלא לומר אותו, אבל למעשה כפי שציינו כבר נוהגים לומר, וכך הביא הרמ"א, כופלים פסוק כל הנשמת האליה לפי שהוא סוף פסוק כדי זמרה, וכן פסוק השם ימלוך לעולם ועד, כך הביא גם אבוד רם. המשנה ברורה מביא בסעיף קטן י' ז' בשם האריזל, ש...
מלבד זה שאנחנו כופלים את השם ימלוך לעולם ועד, מוסיפים גם את אותו פסוק בתרגום, השם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, השם מלכותי כן לעולם ולעולמי על מיה. דין נוסף שיש לנו זה אמירת מזמור לתודה. המקור למזמור לתודה מובא בתנחומה, בפרשת אמור באות י"ט, אומר התנחומה כך, וכי תזבחו זבח תודה להשם. רבי פנחס ורבי לוי ורבי יוחנן אמרו בשם רבי מנחם דגליל, לעתיד לבוא כל הקורבנות בטלין, וקורבן תודה אינה בטלה לעולם, כל ההודעות בטלים, והודעת תודה אינה בטלה לעולם וכו'. האורחות חיים כתב על פי זה, בשם הרב רבנו נתן, שמצווה למשוך אותו בנגינה ולנגן, כדי אמרינן כל השירות עתידות לבטל חוץ ממזמור לתודה. וכך פסק בשולחן ערוך, סעיף ת', מזמור לתודה יש לאומרה בנגינה שכל השירות עתידות לבטל חוץ ממזמור לתודה. ראיתי ברוקח שהוא נותן ביאור יפה למזמור, מזמור זה כתב הרוקח, מ"א תיבות יש בו. כנגד 40 לחמים ואחד כנגד זבח התודה. אנחנו יודעים שבתודה יש את הזבח ויש עוד 40 לחמים שמביאים עם הזבח. ודלת פעמים במזמור השם, יש שם דלת פעמים שם השם, כנגד 4 מיני לחמים, 40 לחמים מחולקים 10 מצות, 10 חלות, 10 רבוחה ו-10 חמץ, ולכן יש שם דלת פעמים שם השם, כך ביאר הרוקח, תוספת ביאור לעניינו של המזמור הזה. יש מחלוקת מעניינת לגבי זמני האמירה של מזמור לתודה. הטור כותב שבאשכנז נוהגים שלא לומר מזמור לתודה בשבת ויום טוב, לפי שאין תודה קרבה בהם, כן? בשבת ויום טוב אין לנו קורבנות יחיד, ולכן לא מקריבים. ואם אילה, לא שייך לומר מזמור שהוא כנגד הקורבן, שלא מקיים את הקורבן. עכשיו יותר מזה, אנחנו למדים מהדברים של הבית יוסף בסימן רש פי א', גם מדברי הטור כאן. הטור אומר על זה, ואין צריך למונו, הטור חולק. עכשיו, ממה שהוא חולק, אנחנו יכולים להבין גם מה היה חלק מהטעם שלא לומר. אומר הטור, אפשר לומר, אין צריך למונו. דליקה למיחש דיל מעטו להקריבה כשיבנה בית המקדש, דלא טעוין שבאחי. לא צריך לחשוש שכשיבנה בית המקדש, אנשים יבואו לטעות ולהקריב קורבן, כן? יהיו כהנים, יהיו זריזים. לכן לחוש לזה לא צריך. כי אנחנו למדים שזה גם היה חלק מסברת האוסרים. שאמרו, לא רק שזה לא שייך, אלא שזה גם יכול להביא לידי תקלה. אומר הטור, תקלה, בנה בית המקדש, תקלות, אלה לא יהיו התקלות שלנו. ולכן הוא צריך לחשוש לזה. והמזמור זה הודעה ושבח שעומדים מצד עצמם. זה נכון שהוא כנגד הקורבן, אבל הוא גם עומד מצד עצמו. ולכן, כיוון שאין איסור בעצם ההודעה, אפשר לומר את זה בשבת ויום טוב. באמת בסימן רש פי א' בדיני שבת הטור פסק את הדין הזה, הוא הביא שבאשכנז אין אומרים מזמור לתודה, ואז הוא כותב ואינו טעם של עיקר, כן? שאין תודה קרבה בשבת ואינו טעם של עיקר. אומר על זה הבית יוסף, למה זה לא טעם של עיקר? כתב שם הבית יוסף בסימן רש פי א', נראה הוא משום דמזמור זה אין לנו אומרים אותו לשם קורבן תודה, אלא לשם הודעה. אנחנו אומרים אותו כהודעה, זה נכון שזה קשור לקורבן תודה, ואנחנו לא אומרים את זה לשם קורבן תודה. ולכן אפשר לומר אותו גם בשבת. הרי מה אצלנו בסעיף זין כן כתב כמנהג אשכנז שהביא הטור, אין אומרים מזמור לתודה בשבת ביום טוב, ומוסיף כאן הרי מה או בימי פסח, כן, כי זה אותו טעם שאין תודה קרבה במשום חמץ, בתודה אמרנו שיש 10 חלות שהן חמץ, אז לכן גם לא אומרים אותה בפסח, והמשיך הרי מה וכותב ולא בערב פסח, כן, כי גם ערב פסח למרות שחמץ מותר, בכל זאת הוא מחסר מהאכילה שלה, כי התודה נאכלת ליום לילה ביום, ואחר כך היא תהיה אסורה, ולכן גם לא בערב פסח, ולא בערב יום הכיפורים, עוד פעם, למה לא בערב יום הכיפורים? כי ביום הכיפורים יש לנו בכלל איסור אכילה, אז לכן לא מקריבים שם, וכן נהגו במדינות אלו, כך כותב הרימה. תף החיים הביא שנהגו, שכן נהגו לומר גם בערב פסח וגם בכל המועד פסח, תף מביא משארית כנסת הגדולה, שהמנהג כן לומר בערב פסח בכל המועד פסח, כך הוא הביא בשם הפרי חדש, ועוד פוסקים שפסקו, שהנהיגו לומר את מזמור לתודה גם בזמנים האלה, ולאחר מכן הוא כותב שהוא הדין גם לגבי ערב יום הכיפורים, שהפרי חדש כתב לכנסת הגדולה,
כן נהגו לומר את מזמור לתודה. נסיים בפסק השולחן ערוך בסעיף ח' לגבי אופן האמירה של פסוקי דזמרה. המקור לפסק המחבר בדברי ארוחות חיים. ארוחות חיים כתב בשם רבנו נתן, אותם בני אדם אומרים פסוקי דזמרה במרוצה, כשיש שם מניין, לא יאות עבדין, שמקצרים שבחו של מקום בשביל שאלת צורכם, היש מושל שיתרצה בכך? תרץ, ככה, מישהו יקשיב לך אם תגיד את זה במרוצה. אתה עומד בפני המושל, אתה עומד בפני המלך, ספר לו שבחו, תגיד את זה בצורה ראויה, בצורה ראותה. וכך פסק השולחן ערוך, אין אומרים מזמירות במרוצה כי אם בנחת. מה זה בנחת? מה זה שלא יהיה במרוצה? אומר המשנה ברורה סעיף קטן כ, שלא ידלג שום תיבה ולא יבליעם, אלא יוצאים מפיו כאילו מונה מעות. לאט לאט, כל מילה עומדת מצד עצמה, כמו שכל מעה עומדת מצד עצמה. הכף החיים ראיתי בסעיף קטן מבב, העריך על העניין הזה, כתב מאוד מאוד יפה. כתב הכף החיים, יתעורר מאוד ביראה ואהבה והכנעה ושמחה. שימו לב, ביראה ואהבה והכנעה ושמחה. לומר כל הזמירות, ובפרט השם מלך, ויזהר שלא לבלוע התיבות או האותיות, ובפרט ההזכרות, וידע נאמנה, כי בכל אות ואות יש סודות נוראות להפליא. ודאי לנו צער בנגוע, כי לא איתנו יודע עד מה בסדר עליית העולמות והייחוד העליון על פי מידותיו. ותחסנו כלימתנו, ולפחות נזהר לומר התיבות במספרם כמשפט. אנחנו לא מבינים בדיוק איך זה, אבל לפחות, כיוון שאנחנו יודעים שזה ככה, זה מעלה את העולמות, אז נזהר לעשות את זה בצורה מתוקנת. נזהר לומר התיבות במספרם כמשפט, ולהבין פשטן בעירת השם. ולידע דרך כלל כי הכל סודות עמוקים ולצורך הייחוד. כך הביא כף החיים בשם ציפור עין השמיר. דבר נוסף, בוא נסיים, שכתב כף החיים מיד לאחר מכן בסעיף קטן ממזיים, דבר שממש נהניתי ממנו ולא יכולתי שלא להביאו, מביא כף החיים את עמי הארצות, שאומרים את פסוקי דזמרה בלי להבין, אותם הקוראים פסוקי דזמרה בקול רם ונעים זמר. ואינם יודעים הפסוקים ואומרים בטעות תפילותם וזמירותם, כן? נחפשתי כאן בנוסח המדויק, הסתכלתי בכמה דפוסים, לא כתוב כאן תפילתם וזמירותם, אלא תפלותם זה יכול להיות, כן? אין יוד אחרי הפי, לא דווקא, אבל אפילו אם זה כזה, כיוון שמה זה מבחינתם? תוך כוונה עליונה. למה? כי השם ציווה. אז אומר על זה כף החיים, אינם יודעים הפסוקים, ואומרים בטעות תפילותם וזמירותם. מתקבל כריח ניחוח. וזה אמרו חז"ל, רחמנא ליבא בעל. מתקבל כריח ניחוח, גם הקדוש ברוך הוא שמח עליו. ועל זה נאמר ודגלו עליי אהבה. אז כך הביא כף החיים, שנזכה באמת להגיד בקול רם ונעים, כמוני מעות, להגיד את שבחו של הקדוש ברוך הוא. ומתוך כך, שבעזרת השם, תפילתנו וזמירתנו תתקבל קריאה כנוכח לפני אדון קול, ויתקבלו תפילותינו לרצון. שיהיה שבת טוב לכולם.